פינת המעקב. זה עוד פינת המעקב. אוקיי, אני רוצה להשמיע לך ברשותך נוסטלגיה. כן. תגיד לי אם אתה זוכר את זה. מדד האופניים של יעל עבדי. יעל עבדי, כתבתנו לשעבר, הייתה יוצאת כאן מדי שבוע לרכיבה בעיר אחרת ברחבי הארץ, ונותנת ציונים לנגישות לרוכבי האופניים. אז ב-23 במאי, אי שם במה? 2012. כן. היא יצאה לדבש ברחובות, יחד עם תומר, שהוא תושב העיר. במהלך רכיבה של שעתיים, היא נתקלה בשני שבילים בלבד, וגם השבילים האלה לא היו מחוברים לשום מקום מרכזי בעיר. בוא נזכר. התחלנו מהרכבת ועברנו במרכז העיר דרך המשטרה, מכון ויצמן, הפקולטה לחקלאות, בתי המשפט, מס הכנסה, קופת חולים, מגן דוד אדום. אין כמובן שום שביל אופניים, אין חניות לאופניים, אין שום תשתית. זה היה תומר. יעל חזרה מהרכיבה הזו עצבנית במיוחד. חדשה את רחובות. אז רחובות מקבלת ציון עלוב ביותר 2 במדד שלנו. שכואב. אני חייבת להגיד שזו הייתה העיר הכי מאכזבת שהיינו בה עד עכשיו. די. הכי מאכזבת. אחר כך שוחחנו עם יהודה כפיר, מנהל אגף תשתיות בעיריית רחובות. הוא נתן גם לנו וגם ליעל המון תקווה. אפילו אם תבואו בשנה הבאה אתם תגלו כבר הבדל 2013 ורחובות הבנויה. שנה הבאה הגיעה. יהודה כפיר, מנהל אגף תשתיות בעיריית רחובות, שלום. שלום וברכה, למרות ששמחתי לשמוע את הפרומו שלכם. אז ודאי תשמח לשמוע גם את תומר. תומר, שלום. לא השמעתם את הכל, למשל, אתם הבטחתם לי שיעל עבדי תבוא ותרכב איתי על אופניים. תראה, יש בעיה, יש איזה טיפש שנתן לה להשתחרר מצה"ל, אני לא יודע למה, אני לא יודע מה הוא עשה. לקחו לנו אותה. תומר, שלום. אז לפחות... רגע, בוא נשמע את תומר, יהודה. אנחנו יצאנו לרכב על אופניים ברחבי העיר. לא צריך את יעל, גם יהודה יכול לצאת על אופניים ולרכב. כן. אבל לצערי יהודה פשוט לא מבין מה אנחנו דורשים. אנחנו דורשים תשתית לרכיבה על אופניים לתחבורה, לא לספורט ופנאי ונופש. אנחנו דורשים, וברחובות בשנה האחרונה, מאז שדיברנו, לא השתנה כלום. יש 2 שבילים חדשים בפאתי העיר, אחד בכביש עוקף, אחד ליד פארק, ליד שכונה. מה, כבישים כאלה לרכיבה ספורטיבית לשבת בבוקר, לעשות כושר? עכשיו, יותר מזה, כן, אנחנו התאמצנו, שלחנו לכם את כל התמונות, סיירנו במשך 2 שעתיים בכל רחבי העיר. אני אומר, באף שכונה חדשה ברחובות אין שבילי אופניים. אתה אומר בעצם, לא רק ש... תומר, שנייה. אפילו רחוק מהמציאות, באמת, לא תעצות את הציבור. בשכונה שכן יש, שכונת היובל, שכונה ותיקה מלפני 20 שנה, יש שבילים שעשו לא מסומנים, לא משולטים, וזה כל כך מעורר בקינה. אתמול נסעתי לראשון, עיר שכנה שלנו, ראשון לציון, וגם באשדוד וגם באר שבע. שביל משולט ומסומן. כולם אוהבים בראשון לציון בימים האחרונים, אתה שם לב, גם אתה חזרת, נלהב. זה שיש לי גם אספלט וגם אבנים משולבות לא אומר לי שביל אופניים. האם ראיתם פעם נתיב נסיעה למכונית לא מסומן ולא משולט? עיריית רחובות לא מתכוונת בכלל לכיוון, אין שום תשתית. אפילו אותו שביל אחד קטן מסכן במרכז העיר שלא מסומן, יש מחסום שאי אפשר לרכב בינו לבין הרחוב הראשי. עכשיו, אנחנו תושבים פעילים... רגע, תומר, שנייה, אני רוצה רק למפות. זאת אומרת, נניח שאני תושב רחובות, וככה בנויה תחבורה ברוב המדינות הנאורות בעולם. יש רכבת הרי ברחובות, ולא מעט רחובות אם משתמשים בה נניח כדי להגיע לתל אביב בבוקר. ולהפך. מותר לנסוע עם אופניים על הרכבת בזכות עמותת ישראל בשביל אופניים, כבר מותר לי לקחת אופניים. אז זהו, אבל מרחובות מהעיר, משכונות העיר אל תחנת הרכבת, אין לי איך להגיע באופניים בצורה מסודרת? אין שום שביל. ולמכון ויצמן? ולא למכון ויצמן, ולא לקניון, ולא לעירייה, והבת שלי בת 12 יכולה לרכב על אופניים לצופים או לבית הספר, היא לא מעיזה, כי על הכביש היא לא יכולה, זה מסוכן, על המדרכות היא לא יכולה כי הן חסומות, וחסומות בחוק. מותר למכונת בחלק מהחובות לחנות על המדרכה, ויש פחים, אי אפשר. הבת שלי בת 12 לא יכולה לרכב על אופניים. יהודה כפיר, המקל חוזר אליך. כן, טוב, תשמע, קודם כל אני נורא מצטער, כי עם תומר אנחנו באמת היינו בקשר. אתה שומע אותי? שומעים אותך מצוין. בכל מקרה, אני אומר, עם תומר אנחנו היינו בקשר, אבל משום מה כבר למעלה משנתיים תומר והחברים שלו מעדיפים לדבר עם עצמם ועם התקשורת ולא איתנו.
אז חבל. לגופו של עניין, מה לא נכון במה שהוא אומר? פעם ראשונה בחיי שאני מדבר עם זה ממש לא נכון, זה ממש לא נכון. יש לנו... רגע, מה... איתך לא דיברתי עד היום, לא נפגשנו. חברים, עזבו את זה, תומר, עזוב את זה, מר כפיר, בואו ניתן לך... תן ליהודה להשיב לטענות באופן ענייני. אני יכול להגיד לכם שאנחנו במהלך השנה הזאת, לא רק שלא עשינו באזורים איזוטריים כמו שהוא אומר, אנחנו עשינו באמת בשדרות בגין, אנחנו ממשיכים לפלול את שביל אופניים. שדרות בגין זה העוקף המזרחי, תגיד מה זה שדרות בגין? נכון, העוקף המזרחי שמוביל בסופו של דבר... רגע, ואתה נותן לדבר. רגע, תומר, רגע. תומר, חייך, נו. אז תן לדבר. אתה, אני מבין שאתה יש לך איזו אג'נדה שאתה רוצה, אני לא יודע, אולי לכנסת או משהו בנושא הזה של האופניים, אבל אתה לא מתייחס בכלל לדברים שנעשים בעיר, לצערי. מה נעשה? שאלתי, יהודה, אני שאלתי את תומר שאלות בסיסיות שנראות לי בצורה הכי בסיסית אפשר, על עובדות, אני לא מתווכח. אני אומר עוד פעם, לאורך ציר בגין אנחנו עשינו שביל אופניים, השלמנו במהלך השנה הזאת עוד קטע בציר בגין אופניים, אנחנו מתכננים לכל אורך ציר בגין אופניים, וזה מוביל ממש עד תחנת הרכבת. עד תחנת הרכבת. אנחנו השגנו תקציב ממשרד התחבורה, שמתקצב לנו כרגע את התכנון של השביל הזה. תכנון, לצערי, זה לא משהו שנעשה בן לילה, גם משרד התחבורה צריך לאשר את התכנון הזה. כמו שאתם יודעים, גם בראשון וגם במקומות אחרים, עשו שבילי אופניים עוד לפני שהיו תקנות של שבילי אופניים. היום התקנות מאוד מחמירות, אנחנו לא יכולים סתם לסמן על המדרכה שביל אופניים, אלא אנחנו צריכים לעמוד בתקנות מאוד חמורות, נקרא לזה, או מחמירות, של מפלסים שונים של משרד התחבורה, וזה דברים שגם לוקחים זמן מבחינת תכנון וגם עולים יותר כסף, ואנחנו השגנו את הכסף הזה במשרד התחבורה לצורך העניין, ואנחנו מקדמים את הנושא של השביל אופניים לתחנת הרכבת. יש שבילי אופניים שמגיעים לתחנת הרכבת מצפון, למשל, לא מדרום. בתוך העיר, אנשים יכולים לרכב ממקום למקום. אנחנו את השבילי אופניים, וזה עלה גם דרך אגב מהשיחה איתכם בשנה שעברה, ששבילי אופניים כנראה לא מוכרים לאנשים מסוימים בעיר. אז אנחנו התחלנו בפעילות של החזקה מתוגברת לשבילי אופניים. יש שכונות כמו שרונה שכולם מרושתות בשבילי אופניים, אני לא יודע למה הוא מדבר. היינו שם, צילמנו, שאין שבילי אופניים. טוב, יש כאן מחלוקת, אני חושב שיש לה רק פתרון אחד. אנחנו נגייס את יעל עבאדי למילואים, נביא אותה מאיפה שהיא לא תהיה, ופשוט... אני רוצה לנצל את ההזדמנות בשביל באמת לבקש כל מי שרוצה להתקין חנייה לאופניים, אנחנו נשמח לשמוע על מיקומים אפשריים. אנחנו התחלנו להתקין חניות, עיריית רחובות הקצתה מיליון שקל לטובת גם החזקה וגם שילוט וגם סימון של שבילי האופניים הקיימים. אנחנו עובדים כרגע בדרך הים, שזה דרך מאוד משמעותית ברחובות. אוקיי, יש לי שאלה מאוד קצרה. יהודה, שנייה, חייבים לחתור לסיום. אני מתייחס לדברים שנעשים בעיר. בסדר, אבל התייחסת בהרחבה, יהודה. כרגע, לכל אורך הרצל, כרגע מבצעים הנמכות. מה, אז אני לא מכירים את הרצל לצערנו, אביב. לא, הרצל זה הרחוב הראשי של רחובות. אופניים יכולת לעבור בציר הרצל שהוא מאוד משמעותי. יהודה, יש לי שאלה. אם יעל עבאדי הייתה חוזרת היום לרכיבה דומה כמו לפני שנה, איזה ציון לדעתך הייתה נותנת? אמיתי. אם הייתה נוסעת איתי, הייתה נותנת ציון גבוה. איזה? נתנה 2 לפני שנה, היום איזה מספר הייתה נותנת? היום איזה מספר הייתה נותנת? לעומת 2? אני חושב שהייתה נותנת לפחות 8. 8? וואו. תומר, איזה מספר הייתה נותנת? תומר? כמה שהוא רוצה, אין שבילי אופניים בעיר. הוא מדבר איתנו על... תומר, ציון, אנחנו חייבים תומר, הנקודות ברורות. אני מזמין את תומר אליי למשרד, אני אסע איתו, אני יודע שהוא לא יעל עבאדי, אבל לפחות עם תומר אני אעשה לי. טוב, יאללה, חברים, תודה רבה. יהודה כפיר, מנהל אגף תשתיות בעיריית רחובות. תומר, תודה רבה. התשובה של תומר היא 2, נדמה לי. כן.